ציבור המתפללי בית הכנסת, שאיתם אני נמצא יום-יום במשך כל ימות השנה. האורח היקר שלנו, ראש רשימת נוניות, שתכף אני אומר גם מה זה מרמז, דוד אדרי, אחיו של פנחס עידן, דוד עידן. של פנחס עידן אני יכול לומר שחשנו את ידו הרחבה במהלך השנה החולפת, כאשר עשינו כאן הילולה לכבוד אלי כהן, מנות 50 שנה לפטירתו, ובאמת פנחס עידן פתח את ידו הרחבה, גם עשה לנו טיול לקברות צדיקים, ובעצם מה שנקרא כתבים שאנחנו צריכים, פנחס עידן צמוד ונמצא איתנו. וזה אנחנו אומרים בפתיחת ההיכל בכל עידן ועידן, כל מתי שרק צריכים, פנחס עידן קשור. וכמובן נמצא איתנו כאן ידידנו בני ממן, שהוא גם חבר ברשימה. ולפני שאני אתחיל לדבר, אני פשוט רוצה לומר כמה מילים בעצם על דוד אדרי. גמרא אומרת שכאשר ריבונו של עולם בוחר מנהיג על עם ישראל, אז הוא בודק אותו. ואיך הוא בודק אותו? יש לנו שני מנהיגים שהשם בדק אותם. זה דוד המלך, שהשם בדק אותו על ידי כך שהוא היה רועה צאן, כמו שכתוב ויקחהו ממכלאות צאן, מאחר לא תביאו, כשהוא ראה את המסירות נפש שיש לו כלפי הצאן, שהוא דואג שהצאן שהם קטנים יקבלו עשב רך יותר, והצאן שהם גדולים יקבלו עשב קשה יותר, אותו רחמים שגם כן התגלו אצל משה רבנו, בא השם ואמר, זה הבן אדם שמתאים לו להיות המנהיג של עם ישראל. ואנחנו יודעים שדמותו של דוד המלך, כתוב עליו, ויהי דוד לכל דרכיו משכיל והשם עמו, וכתוב ויהי דוד עושה משפט וצדקה. שואלים משפט וצדקה, לכאורה זה שני דברים מנוגדים. איך יכול להיות גם משפט וגם צדקה? אז אומרים שמה שהיה אצל דוד המלך, שכאשר הוא שפט גם את העני וגם את העשיר, הוא קיים את הפסוק, ודע לא תהדר במימו. הוא לא עשה שום משוא פנים לעני בגלל שהוא עני. אבל מה? כאשר הוא חייב את העני, הוא זיכה את העשיר, דוד המלך ביוזמתו היה פונה לאותו עשיר ואומר לו, תשמע, זה שהצדקתי אותך כי הצדק איתך, אבל אתה יודע שאחיך, אני המסכן, קשה לו, אז בבקשה תלך לקראתו ותפרוס לו את החוב, תוותר לו את החוב. זו הייתה גדולתו של דוד המלך. דוד אדרי זה אדם שמכירים אותו בעיר לוד לא מהיום, כבר עידן ועידנים, ואנחנו מכירים אותו מהעובדה שהרבה מילדי ישראל, זכים והטהורים, כאשר נכנסו בעול המצוות, אז מי שהלך והשקיע ימים כלילות ולימד אותם להניח תפילין, לקרוא בתורה, וכל התורה נשמע מפיהם, זה פשוט היה דוד. אנחנו התחלנו לפני כשבועיים את ספר בראשית. בספר בראשית הוא פותח, בראשית ברא אלוקים, אנחנו נקרא בסימנת הבא. ויש שם פסוק בספר בראשית, כתוב, בעד יעלה מן הארץ וישקע את כל פני האדמה. בעד ראשי תיבות בידידנו, אדרי דוד, וישקע את כל פני האדמה, כל זה ראשי תיבות כוח ללוד. כאשר דוד החליט שהוא מתמודד כאן למועצת העיר, שום אינטרס לא עמד מולו. כי אם הטובה לבוא ולהציל את העיר. אנחנו יודעים שישנו פתגם בעצם שאומר לפני הבחירות, הקירות מדברים אליך. אחרי הבחירות, אתה מדבר אצל הקירות. אבל אצל דוד זה ממש לא. דוד הוא אדם שפיו בליבו שווים. הוא אדם שתמיד זכיתי לעבוד איתו בסך הכל 5 שנים, מה שנקרא 1500 ימים. ראיתי את המסירות נפש שלו, אם זה בציוד, שאנשים היו באים לקחת מאותו מקום, מאותו מחסן של הדברים יד שנייה ויד ביד. ראיתי את המסירות שלו שהוא מפרק את הדברים, איך שהוא מרכיב את הדברים, איך שבעצם כאבו של הזולת הוא כאבו, מחסורו של הזולת הוא מחסורו. ופשוט התפעמתי מרגע לרגע, ואני אומר לכם בכנות שהיום שאני לא עובד עם דוד, אבל לפחות יש לי את הזכות שאני עובד עם דוד במערכת הבחירות, ואני עוזר לו כדי שבעזרת השם יצליח כמה שיותר, אז פשוט אנחנו מכירים פה אדם מדהים. ואנחנו יודעים, כפי שאמרתי מקודם, ובזה אני רוצה להזמין את דוד כדי שידבר, שכל אדם כאשר לפני הבחירות הוא רוצה, מה שנקרא, לרכוש את אמון הציבור, אז הוא פונה אליהם בכל מיני הבטחות, אני אעשה את זה ואני אעשה את זה, אבל אחרי זה אין לך למי לדבר. אבל אצל דוד זה לא יקרה. ולמה זה לא יקרה? ישנו פסוק בספר שמואל כתוב, וגם נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להנחם. נצח ישראל זה ראשי תיבות נון י', זה האותיות של דוד אדרי. זו ההבטחה שהנביא מבטיח לנו, שנצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, שאדם כמו דוד, כשהוא אומר אני מתמודד למען התושב, אז הוא נטו למען התושב, הוא למען להגדיל תורה ולהדירה, וזה האיש הנכון, במקום הנכון, וכאן, במקום הזה, מהבית הכנסת הזאת, אני מעניק לך את ברכת הדרך, ברצון שתעלה ותצליח, ונביא כמה